טוב חבר'ה, פרסים בשבוע הכי מזיע של הפול צ'מפיונס. כמו שאתם רואים, כל הדברים האלה בחבילות. כן, כן, כל הדברים האלה בחבילות, וגם הפרומואים האלה. בקיצור, אפשר לפגוע היום. אימאלה, מה זה? מה זה? איזה מגזימים יהיה. עכשיו סתכלו, אני לא מקבל כלום. כמו שאתם רואים, זאת הקבוצה ששיחקנו איתה את הפול צ'מפיונס. כמו שאתם רואים, אמבפה בקבוצה. 19 משחקים, 18 גולים, 8 אסיסטים. אני יודע שזה לא הכי מטורף, אבל אני מתרגל אליו לאט לאט. באמת, אני מאוד אוהב את הקבוצה הזאת. התחלתי את ה-8-3 ואז התעייפתי והתחלתי כבר לזלזל. אז יאללה, בואו נתחיל לפתוח את החבילות שלנו. יש לנו 3 פיקים של 84 פלוס, 85 כפול 2, חבילה של 50, חבילה של אולטימט, ומה זה? קמפיין מיקס פאק, מה זה? זה חדש. בואו נתחיל בפיקים שלנו, נתחיל כמובן באמצע, יאללה, נתחיל באמצע הפעם. בבקשה, בבקשה, בבקשה. אוקיי, 88, לא, פודר זה אחלה, עכשיו את האמת. יאללה, בבקשה, פרומו, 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 דקה 86, מי הוא? עד עכשיו סבבה, אוקיי, התחלה טובה, אבל... לא, זה פגיעה מטורפת. החבילה הזאת של הקמפיין מיקס מבטיחה שחקן אחד רואו טו דה נוקאוט, טרייל בלייזר או סנטוריון. עוד שנייה נגיע אליה, 83 כפול 3, בואו נפגע, בואו נביא איזה משהו טוב, ברזילאי זה תמיד טוב, בלם זה תמיד טוב. יאגו סילבה זה אף פעם לא טוב, כן, זה לא טוב בכלל. יש לנו פה חבילה של 50,000, אולי פעם אחת תהיה טובה אלינו, פעם אחת. לא הפעם, עוד פעם זה יהיה נברי, אם אני לא טועה, 84, גרוע, מוגזם. יש לנו פה חבילה של אולטימט פי, קאמן, בבקשה, בבקשה, פרומו, די, מה זה? אני לא מאמין. אחי, 85? מה? אחי, מי זאת? מה זה? מה זה הדבר הזה, אחי? מה זה הדבר הזה? נשארנו עם שתי החבילות האלה, וואלה, נפתח את ה-85 כפול 2, כי אני לא מצפה לכלום פה באמת, כאילו, זה נראה זוועה. פתיחת חבילות היום, וזאת תהיה מגול. מגול בדאבל ווקאוט, בבקשה, איזה 90 לידה, שיהיה לי ל-SBC, איזה לבנדובסקי. ומי זה? קובל איכס. והגענו לחבילה של הקמפיין מיקס פק. בוא נקווה למשהו טוב. אימא, למה זה? בלגי? סנטר בק? כן, זה בדיוק אותו פרצוף יש לנו. מה זה החרא הזה, אחי? תראו איזה חבילות הם מוציאים המטורפים האלה. 10,000 לייקים אני פותח את כולם. טוב, ההשקעה הבאה שלי, כמו שאתם רואים, התחלתי לעשות את דלגליש הזה. אני כבר השלמתי 6 קבוצות שלו, וזאת הקבוצה השביעית שאני משלים מהפרסים שלנו. כמו שאתם רואים, הוא 4-5, יש לו את הפינס שוט, וואלה, יש לו סטטים מטורפים, אז זו ההחתמה הבאה בקלאב שלי. ובואו נעבור לחבילות היותר מעניינות. הלו, מה נשמע נאסים? מה נשמע בוטי? וואלה, אני בסדר אחי. שמע, הרבה זמן לא עשינו סרטון ביחד, בגלל כל מה שקרה, עניינים, בלגנים, חזרנו לעשות סרטונים. בואו ניתן איזה מטרת לייקים יפה ככה לעוד פרסים, ככה אתה יודע, בצ'ילינג. 5,000. שמע, אתה יודע שהתקופה קשה, אני מבין, אתה יודע שאנשים לא עושים לייק. מה אתה רוצה? עשיתי, פעם שעברה עשיתי, אמרתי 10,000, מה? בסדר, הגענו ל-7,000, 8,000, היה טוב. 7,000 לייקים, חבר'ה, עושים לכם עוד סרטון. יאללה, 7,000 לייקים. קיצור, מה יש לנו היום? פרסים של? רנק אחד, 19-1. תודה רבה. בואו נראה מה יש לנו פה, מה קיבלנו. כמובן, 3 פיקים של 84 פלוס, חבילה של 85 כפול 5, חבילה של 87 כפול 2, חבילה של 50, 2 אולטימט ו-3 קמפיין מיקס. שים לב, יש חבילה חדשה. אתה יכול לקבל בה את האמבפה האדום, את הטרייל בלייזר. את זה אני לא יודע. אתה מוכן לפגוע אנסים? בוטי, כל פעם אתה אומר לתום משפט, אתה לא פוגע לי בכלום. כל פעם ארנוד. אם הפעם יוצא ארנוד, תקפלים את הסרטון, אני אומר לך. אני היום עם התמנון לידי, הוא יביא את המזל. רגע, אני אשים אותו פה מאחור, ככה שכולם תראו אותו, הוא מביא את המזל, יהיה תמנון. יאללה, אתה מוכן? מאיפה להתחיל? שמאל, ימין? איפה שבא לך, אני אתן לך את כל מה שבא לך. אוקיי, נתחיל משמאל ככה לאט לאט, מהרע לטוב. וואי. מקווה שזה מרע על הטוב. כן, מרע על הטוב, אוקיי, הנה נאמר. אוי, לא. שמע, אחי, אני פתחתי פרסים של 11. בסדר, עדיין התחלנו, זה פיקים, זה פיקים, אי אפשר ל... בוטי. זאת הקבוצה שלך עכשיו, בוא נה, השתפרת, איפה גג פה?
הגיע ג'ינולה במקום, יפה! לא, פשוט תקשיב, יש לי רונלדיניו, לא, אני כמו, אתה יודע, שם כל שנייה מישהו, אחי. תגיד, אח שלי, מה לך רונלדיניו החדש? זו השאלה. וואי, תקשיב. גם. אם יוצא לי לון מושאל, מה שבא לך. יאללה, סגו. לא. הוא דחף לא. כל צרפתי זה לא. בוא נתחיל. חבילה ראשונה, חבילה רגועה, חבילה של 50, ככה. בצ'ילינג, אתה יודע, הכל בסדר. איטלקי, סידיאם, טונלי. מי זה? גורג'וניו? אוי. הנה, עוד פעם. אני אגיד לך מה. רק התחל. לא, תקשיב. 83. אין עוד 83 אחד. לא, תשמור את הטוב לסוף, אחי. עוברים לאולטימט פיק. יש לנו שתי חבילות כאלה. האם אנחנו פוגעים, כן או לא? לא אכפת לי מה אתה חושב, אנחנו פוגעים. נו. אוי ואבוי. אוקיי. עוד פעם. לא נכון, מה זה? רביו? תשמע, אני אגיד לך מה. אני פתחתי עכשיו פסים של 11, וזה לא... וואו. רק הוא למעלה והשאר קוויקסל. וואו. מספיק חבילה אחת טובה וזהו, לא רוצה יותר. תסתכל, יש שיטה חדשה. אתה הולך לפוינטס, אתה קונה כאילו 5900 חוזר. סבבה, חזרת, פתחת אולטימט פק, אייקון. אנגלי. אתה יודע אם היית רואה רייטבק, היית שובר את המסך. מה, מי זה? פופ? מה אני רואה? מה אני רואה, אחי? תשמע, יש לך את המשתמש הכי מנחוס בעולם. מצטער להגיד לך, כי לא משנה כמה תסיים. יצא לי אנסן אנטריד לפני יומיים. זה אתה. זה לא אני. אני פוגע אצלי. זה אתה. זה השילוב של שנינו. אז אל תעשו לייק, חבר'ה. אל תיישבו לערוץ. רגע, בוא נתחיל בחבילות הרגועות, סבבה? נתחיל ב... קח את ה-84. 84, יאללה, 84. דגל טוב. איכס. נעשה ככה, נתחיל מהחבילות האלה ואז נעבור לקמפיין מיקס, כי שם אפשר באמת לפגוע. אז יאללה, 85 כפול 5. תסתובב, אתה... היבנה! לא! מי זה? רגע, אודרי? מי מאחוריו? יו, נעימה, נודר. נעימה, בליז... נו... פרנדו סילבה! קיבלת פרומו. פרנדו סילבה, אני יודע שאתה לא תשתמש בו, אבל... קיבל לו פרומו, אחי. וארנולד, הנה! לא. הנה, ארנולד. לא, אחי, לא, זהו. לא, שמע, חבילה טובה. אני פותח את החבילה של 87 כפול 2, אתה עושה את הווקאוט של פעם שעבר שיצאת מהחבילה, אתה זוכר? יאללה, מוכן? בואו נראה מי... אימאלי! רגע, זה דאבל, בבקשה נגמר. פליז. נו, יאללה בוטל. יאללה. אוי ואבוי. מי זה? מה זה אחי? זה רק אחד כאילו? מה? זה רק שחקן אחד? כן, רק שחקן אחד. אחי, מה זה התספורת הזאת? כאילו מישהו עבר לו על הראש, עושה לו כאילו... יאללה, עוד אחת. אנסן. דמבלה, נודר. לא דמבלה, זה איטליה. אוי. יש לו אותו אנטרד, באלוהים. מונות שהיא לא טוב, אחי. יאללה, מי אתה רוצה? הלנד, הנסן, אמבפה. הנסן, אמבפה, קנסלו גם ווין. אוקיי, יאללה. מרק. יו! מה זה? אנגלי. סנטרבק. תומורי! תומורי. דנקי. קיבלת חמור. כן, חבר'ה. זה היה הפתיחת חביות להיום. האם נהנית למסרטון? לא לשכוח לפרגן בלייק, בסאב, להפעיל פעמון ולעקוב אחרי אחרי שקיבלתי דנק, אחרי שהוא קיבל את החמור, לכו תעשו לו סאב עכשיו, חבר'ה, לא לשכוח, תעלו אותו כמה שיותר, אוהבים אתכם ונתראה בסרטון הבא.